אחד הנושאים שאנשים נוטים לוותר עליו הוא נושא הדישון. גם בגלל שהוא מוזכר באזכורים שליליים בתקשורת, גם בגלל שאנשי איכות הסביבה צועקים שזה גורם נזק לקרקע, וגם בגלל שמדובר בחומר כימי בסך הכל. ולכן אנשים בסך הכל נוטים לוותר על הנושא הזה, וחבל. מזל שאני כאן לצעוק את צעקת המורעבים. תסתכלו על הצמח הזה למשל, שלא קיבל דישון במשך תקופה ארוכה. תראו כמה העלים שלו בהירים, דלילים, וכמה הוא חיוור בסך הכל, לעומת אחיו הגאה והמרשים שקיבל דישון. יפה, לא? הדשן הוא למעשה מזון של הצמחים, הוא בעצם האוכל שלהם. נכון שהם לא ימותו כמו בני אדם אם לא יאכלו גם תקופה ארוכה, אבל לטווח ארוך מאוד אנחנו נראה את השינויים עליהם. גם הפרחים ייצאו יותר קטנים, גם הצמח באופן כללי ייראה לא טוב. במקרה של עצי פרי אנחנו נראה פירות קטנים או נופלים, או במקרה של צמחי בית, כמו הדוגמה הזאת למשל, שהצמח אחרי תקופה מסוימת מאבד את החיוניות שלו ואת הרושם שלו. לגבי דשנים יש שני סוגים עיקריים, דשנים מוצקים ודשנים נוזליים. היתרון של הדשנים המוצקים זה ששמים אותם אחת להרבה זמן, אחת לשלושה חודשים או אחת לשנה. החיסרון שלהם שהם מתפקים יחסית לאט ולוקח זמן עד שהם זמינים לצמח ואנחנו רואים תוצאות על הצמח. הדשנים הנוזליים לעומתם, יתרונם הגדול שהם מזמינים לצמח, אנחנו משקים, השורשים מיד מקבלים את התזונה מהדשן ואנחנו רואים תוצאות יחסית מהר מאוד. החיסרון שבהם זה שצריך לתת לעתים קרובות מאוד דשן, למרות שזה לא כזה סיפור, מערבבים מים ומשקים באחת ההשקיות. בכל מקרה ששני הדשנים כדאי לקרוא את ההוראות מאחורי האריזה או להתייעץ עם אנשים במשתלה. זה די פשוט בסך הכל. לגבי דשנים בכלל, ישנם דשנים אורגניים ודשנים כימיים. הדשא הכימי, אנחנו מכירים את החסרונות שלו, גם לסביבה וגם לנו כבני אדם, במיוחד אנחנו מדברים על עצי פרי או על צמחי תבלין שאנחנו אוכלים אחר כך. הדשנים האורגניים כמובן מקובלים אלינו ואנחנו נרצה אותם בעיקר, הם לא גורמים נזק לסביבה, הם נותנים את אותה תוצאה בסך כל הצמחים ואנחנו בעד לקדם אותם. והיום יש מבחר עצום של דשנים אורגניים במשתלות, גם נוזליים וגם מוצקים. זה הכל להפעם חברים, שמרו על הצמחים שלכם, אל תרעיבו אותם ושיהיה בהצלחה.